היום אנחנו מתחילים בסדרת הלא תעשה של פרשת בו. המצווה היא הראשונה שלא תעשה לא לאכול את הפסח נע ומבושל. שלא לאכול את בשר הפסח נע ובשל כי אם צלי אש, שנאמר אל תאכלו ממנו נע ומבושל במים כי אם צלי אש. מה הרעיון שכאן אנחנו למדים? יש כאן שתי רעיונות. נע זה חצי וחצי צנוי, בשל או זה רק במים. מה העניין? יש כאן שני נושאים. נושא אחד, צדי אש, זה לכאורה פשטו בגלל שהיה צריך דווקא לעשות בעניין של פרסום לקורבן הפסח. היה צריך לקחת אותו ביום העשירי לניסן, לקשור אותו למיטה, והוא היה פועה, והמצרים היו באים ושואלים אותם מה זה, והיו צריכים לומר אם זה לקורבן פסח. זה האליל המצרי שאנחנו נשחוט אותו. אחר כך היה צריך לשים את הדם על המזוזות הבית, שירו. אסור לשבור אותו כדי שהכל, שהשלד יהיה שלם, יראו שזה היה כבש או עז. אחר כך גם כשצולים את הדבר, הריח נודף החוצה. אם משלים אותו, אז לא מרגישים בחוץ את הריח. היה צריך דווקא לצלות אותו, הכוונה לכאורה, כל זה לעשות פרסום לעניין הזה ששוברים את האליל המצרי. התפקיד של היהודי זה לשבור את האלילים של העולם, לאו דווקא פיזית, אלא הכוונה רוחנית. אם פרשת השבוע, אנחנו באמת לומדים על זה, שרחל גונבת את התרפים, בגלל זה, למה רחל לא גונבת את התרפים? כי התפקיד שלנו לבטל את האלילות בעולם, יש מצווה לשבור את הפסלים, בארץ ישראל עוד יותר מכל מקום אחר, לבאר את הרע בארץ ישראל, ויש ברכה גם כן של מקום של עבודה זרה שנעקר, יש ברכה שנעקר עבודה זרה מארצנו, וכן, ותשיב לב עובדם לעבודתך. אז זאת אומרת, לכאורה כאן, אצלי יש, מטרה היא לפרסם את העניין הזה, כי זה הפשט הפשוט שלפי כל הסדר של הדברים, לקחת אותו בעשירי ב4 ימים קודם, לא רק בגלל הביקור אלא גם בגלל הפרסום. אחר כך האדם לשים אותו בפרסיה במזוזות של הבית, המשקוף על המזוזות במקום גלוי אצלי, ואחר כך אפשר לשבור אותו, אפשר להסתיר אותו, נשאר שאלה שלם. זה בגלל אצלי יש. יש עוד נושאים שאצלי יש כאן, אבל זה מה שאיתן יסבר החינוך ייתן טעם שלו. אנחנו נדברנו כאן את מה זה הטעם שאצלי יש. יש את הטעם השני, עכשיו את הנושא השני שצריך להיות נע. אותו דבר כאן נגיד נע. כוונה שתצטר אותו ממש, שהריח יצא והרבה זמן יהיה, כי אם אתה צלה אותו נע, פירוש הדבר אתה מפחד ואתה עושה את זה בזריזות לחסות את הדבר. לכן אומר, לא, אל תאכל אותו נע. צריך להיות ממושל לגמרי, לצלוי לגמרי, לא נע. זה הכל לפי הדרך הרבה. יש עוד פירוש כאן. היות. וכמובן הפסח הוא סמל של עתיד לבוא, של הגאולה. כמו שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו במצרים, פסח. על בתי מצרים, על הבחורות היהודים, בני בחורי ישראל, אז כך לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גם כן לעתיד לבוא. אז נע, יש בילקוט שמעוני, יש שם, אל תאכלו אותו מהעבבה, אומר את זה בגן אברהם, שהפירוש, לא, כאילו מרמז לנו להכין אותו בשלמות, לא לצאת לפני הזמן, לא, הרי אנחנו רואים ששלושה מלכים, קשה להגיד שלושה מלכים, כן, שלושה מלכים. שלושה מלכים הורשו לנו לחזור לארץ ישראל. פרעה, כורש ואנגליה. צריך רשות של אומות העולם, צריך לחכות בני אפרים שיצאו לפני הזמן, נענשו. אז זה שאומר, לא לאכול אותו נע, זה מרמז לנו גם על הנקודה הזאת, לא לצאת לפני הזמן. אל תאכלו ממנו נע, בשל ובשל במים כמו שיש, בעניין. שלא יאכל אותו קודם, נגמר בשבילו. אפילו
בצלי, זה חצי צלי, שלא יהיה חצי צלי. השאלה היא, אם באחר בן פסח בעיקר נקרא צלי, אני לא יודע את ההלכה, בקשר לקורבן פסח, אינני יודע אם זה נקרא כבר צלוי לגמרי, או שצריך להיות ממש, באחר בן פסח לא מספיק בקורבן פסח. זה אני פשוט לא יודע איך להחליט בנושא הזה. על כל פנים, אנחנו כאן למדנו בעיקר את הרעיון המוסרי שבדבר, שני דברים למדנו. א', שצריך לשבור את עבודה זרה של הגויים, לחנך אותם. זה גם כן אנחנו רואים בקורבן של סוכות. השבעים פרים מתחילים כנגד אומות העולם, מתחילים ב-13, שזה סמל של אומות העולם האמונות התפילות של 13, ממש כמעט בכל העולם ה... הגויים קיים, שפוחדים במספר 13, מסיימים במספר 7, ואמר להם, אל תעזבו את כל האמנות התפילות שלכם, תעברו ל-7, 7 מצויות בני נוח. אז זאת אומרת, גם פה אנחנו לקחנו את השה, שהוא היה סמל של האליל המצרי, עשינו ממנו מאכל בשר ודם בלבד, שזה לא כלום, שזה בסך הכל כבש ותולו, ועם כל הסימנים שבדבר, כמו שדיברנו, אבל גם כן ענה. אף על פי שנה לכאורה זה מקרוב, נגיד שתצא ממש, ואף על פי שזה ייקח זמן, והריח ינדוף החוצה, וכולם ידעו שאתה לקחת את הכבש ושחטת אותו. אז הוספנו את ההסבר של המגן אברום, לפי הילקוט שמעוני, שזה מרמז גם לעתיד לבוא, לא לצאת לפני הזמן. עכשיו אומר החינוך, וזה פירושנה, שהבשר שהתחיל בו מעשה האור ונצלע מעט ואינו ראוי לאכילת אדם, עדיין נקרא נע. זאת אומרת, רואים כאן אינו ראוי לאכילת אדם, זאת אומרת שאם זה כבר מאכל בנדוסאי, זה נקרא מאכל אדם, אז כנראה זה כבר מספיק לקורבן פסח. אני אגיד לכם למה חשוב לי הדבר. אני הייתי בתרגולים של קורבן פסח, והצליעה הייתה מאוד קשה. הבשר, לא יודעים מה אנחנו צריכים ללמוד אנשים, הדור שלנו שלא עשה דברים כאלה. צריך הרבה לעשות תרגולת כדי לדעת כשיבנה את המקדש, איך לצלות את הפסח, שזה יהיה ראוי לאכילה. לכן חשוב לדעת אם צדיעה של מאכל בשר היא מספיקה, כי מי שלא יודע לעשות את זה, אז הבשר החיצוני אפילו נכרח, לא רק נצלה, הוא נכרח, והחלק הפנימי נשאר. לא צריך בכלל. אז יש בזה כנראה מומחיות לדעת איך לעשות את זה. רואים שבתקופת המקדש אין להם תרנים מיוחדים לפסח, כנראה כדי שיוכלו לצלות כבש שלם, כל הבשר יצלה מבפנים גם כן, זה לא פשוט. זאת אומרת, אינו ראוי לאכילת אדם עדיין, נקרא נע, אבל כשהוא חי לגמרי, שלא התחיל בו, או בכלל, זה לא בכלל עליו, דנן לקוט עליו, מי שתוכנו נעונה, אבל עשו מדורייתא, זה סיבה אחרת. זה לא מצד איסור של נע, אלא מצד איסור שאסור לאכול אותו חי, כיוון שצריך לאכול כי אם צי אש, כתוב בתורה שהתורה אמרת סיבה דווקא בצי אש. אבל אסור מדורייתא, שכל שאינו צי אש, אסרה התורה דרך כלל. ולכן זה קשה קצת להבין למה נע יותר חמור מחי, אלא נע, אם זה מסמל מה שאמרנו, שלא לצאת לפני הזמן, מה שחזר לומרים ששלוש שבועות ישביע הקדוש ברוך הוא עם ישראל, זה נושא חשוב מאוד לדעת אם הנושא הזה הוא כל כך דרך משל, כמו שמשמע מהרמב"ם, שזה רק משל שישביע שלמה המלך ישביע אותנו, של עצה ששלמה מהרמב"ם אמר כדי שלא נעשה את זה, או שזה באמת חיוב גמור, זה מחלוקת בדברים האלה, כי הרמב״ם והריף לא הביאו את זה להלכה בכלל, לא לעלות בחומה. ויש ראשונים שכן הביאו את זה כאיזה נושא. האור שמח אמר, בזמן שהיה הצהרת סן רמו, וכדאי שתשים לב, הצהרת רמו הייתה דווקא לאדמת איטליה, הייתה, שאיטליה כאילו צריכה לעזור לנו. גם הסמל של מדינת ישראל לקוח מקשת טיטוס. כאילו טיטוס התפאר שלקח את המנורה של המקדש לרומא, ואנחנו כאילו מתפארים שהחזרנו אותו הביתה. רב קנמן כשהיה באיטליה ביקש מהנהג שיביא אותו לשער טיטוס, ואז הוא אמר לו טיטוס טיטוס תראה איפה אתה, ואנחנו.
זאת אומרת, אם ככה, דווקא חצי אצלי יותר חשוב, יותר חמור מחי, אולי בגלל שחי, לא אוכלים אותו בכלל. לא יודע, זה קצת, צריך להבין, הרי נוכל כמה חומר. אם בכלל לא צולה אותו, אז ודאי אצלי יש לפחות קצת ריח יצא, קצת פרסום היה. אבל אם אנחנו רואים שזה בא ללמד אותנו על יסוד חדש, על מה שהיה מגן אברהם למען, אז זה יותר מובן. ופירוש בשל, שבשלו במים, או בכל משקה, או במי פירות, שנאמר, הוא בשל, מבושל, יבא הכל, אף אופי שבדרך כלל רגילים לבשל את זה במים, ואם משלים בשר גם ביין, יש בישול מסוים, אז זה אומר כך. עכשיו, משורשי מצווה זו, מה שכתב בשחיטתו, לזכור, לזכור, יעשה זין, וזהו שנצטווינו לאוכלו צעי דווקא. למה צעי דווקא? הוא לא לקח את הרעיון הזה שדיברנו, שמה שאחרים מסבירים בגלל פרסום העניין. זה מה קרה. לפי שקר דר בני מלאכים, מסרים לאכול בשר צלי. אני יודע שביום עצמאות יש כאלה שעושים מעגל, אני עוד לא טעמתי מימיים מה זה מעגל, רציתי פעם לראות מה זה בשר צלוי כדי להבין את הטעם של קורבן פסח, עוד לא זכיתי לזה, אבל כנראה שזה אוכל מיוחד. כך אומר, שדרך בני מלאכים מסרים, ולכן אז כנראה אנשים עושים מעגל. ברוך אתה אדוהינו, אלוהינו, מלך עולמו, שהכל נהיה לו. דרך אגב, צריך לדעת שבשר כזה מאוד לא בריא. בשר צלוי, הבריאות זה מזיק, זה מי סרטן. כפי שקר דרך מלאכים מסרים היה, לאכול בשר צלי. לפי שהוא מאכל טוב ומותאם. אבל שאר העם אינם יכולים לאכול בשר, ועד בשר שתשיג דם כי מאושרת כדי למלות בטנם. הוא אומר ככה, הוא מסביר בצורה פרקטית, פשוט בעניין פרקטי. כשצולים בשר, אז השומנים כולם נשרפים, אז הבשר הולך ומתמעט, כמויות רבות הולכות לאיבוד. זאת אומרת, אדם פשוט, שאין לו כסף לקנות בהרבה בשר, אז הוא משל אותו כדי שישאר שלם. אבל מי שיש לו הרבה כסף יכול לפנק את עצמו עם מחל טעים. כן, אז הוא אומר, ואנו שאוכלים הפסח לזכור שצד לחירות יהיה תמיך את כהנים וגוי קדוש, ראוי לנו להתנהג באכילתנו דרך חינות עשרות. מלבד שאכילת הצלי יורה על החיפזון שיצאו ממצרים ונאכלו לשעות עד שיבשל לגדירה. הוא שני אומר, בישול לוקח הרבה יותר זמן, מה מצלי? אני, מכיוון שאני לא אכלתי מי על מים בשר צלי, אני יודע מה חורף יותר. אני רואה אולי אלה שעושים מעגל, יכולים לעזור לנו להבין את ה... אבל גם הם לא יעזרו לנו, כי הם מדברים על חתיכות בשר קטנות, ששמים אותן חתוכות כבר. החתיכות הן חתוכות, אבל כבש שלם, אני לא יודע אם זה כמישהו צודק, אולי, אני לא יודע אם כבש שלם מה ייקח יותר זמן, הצדיעה או כשאילו, לא יודע. טוב, זה כבר, השם זה כמה שכבר נוכל לאכול מהפסחים. טוב, כמובן הפסח בקרוב, אז אני צריך יותר להתמודד בעניינים הפרקטיים שבדבר טוב. הנה המצווה. כי כל אם עשה עוד סגדרה, הכוונה צלה אותו בתוך סיר, זאת אומרת, עם השמנים שבו, הוא לא הוסיף מבחוץ שום שמור הטבע, אלא הרוטב הפנימי של הבשר עצמו, או סחור במשקים, או במי פירות, או במים, או בשמן תרומה מדינור. יתר פרטי הבריא בפסחים, ונוהגת בסחרים הנקבות, בזמן הבית, הוא סבור שבית, בזמן הבית, מסכים בזמן הבית זה קצת, לא פשוט, אולי זה, הוא לא נכנס לפרטים האלה, כן, הרמב"ם פוסק שקדושה ראשונה קדשה לשעתה, קדשה לעתיד, אבל לא צריך את הבית, כמו שהגמרא אומרת, הקריבים אף בשם בית. קורבן פסח היה גם אחרי החורבן, בזמן עד ברכוח בעוד היה, שם גם כן קורבנות, כך רואים שם במהלך המגמרות, שזה היה כבר אחרי החורבן, בכל זאת הכירו קורבן פסח. לכן מה שאומר, בזמן הבית זה משהו סתמי, כללי, הוא לא נכנס לפירוט של הדברים. אלא סתם מדמיל את זה, בזמן שמסו מקדש חייו.
כי גם במדבר היה קורבן פסח, ומשקל שילה היה קורבן. טוב, עובר עליה, ואכל נאום בשל, לוקה. והכין אם אכל שניהם כאחד, לוקה מכות אחת, כשניהם לאו אחד, לדעת הרמב״ם וכולו לברכה. פה יש ויכוח בקשר מעניין עליו, איך מונים אותם. הרמב״ם מנה אותם עניין אחד. זאת אומרת, לא לאכול אותו, לא בצורה שהתורה ציפתה. התורה ציפתה שיהיה מבושל. אם אדם אוכל אותו חי, אז בכלל זה כאילו הוא עשה דבר שבאופן טבעי לא צריכים לחשוש לזה, לכן אולי אין לאו על זה. זה הסיבה כנראה שאין על זה לאו. אבל על נע, שכנראה יש כאלה שאוכלים כנע, שגם היה, רואים שיש דרגות כנראה במשולים, זה בנוסאי, שחלק מהמשול, חלק מהצדה. הרמב״ם אומר שכל זה עניין אחד. הרמב״ם זכרונו לברכה, לא. הוא חולק על הרמב״ם במספר הלאווים. הוא מנה אותה שני לאווים. וכתב, שלוקים עליהם על כל אחד ואחד בפני עצמו. למה? דקיב אני אכתיב לא תאכלו כי אם צלי אש, הוא מפרט בנה ומאושר, למה לי? אם כתוב רק צלי אש, אם כמו הרמב״ם, שזה לא היה צלוי לגמרי כמו שצריך להיות, אז זוכרה זאת אותו איסור, למה צריך לפרט? לא נה ומאושר. שמע מינה שכל אחד ואחד זה לה בפני עצמו, במיוחד מה שאמרנו שזה שני עניינים. הנה זה בא ללמד אותנו לא לצאת לפני הזמן מהגלות, והצלי בא ללמד אותנו להפיץ את האמונה ששוברים את האליל המצרי. מהרמב"ן שמע מינה ללקוט על כל אחד ואחד מן הפרטים. אמרו זכרונה לברכה, כי בכל המצוות היא המניין כן, שכל הנפרטים בתורה אחד אחד, היינו דברים חלוקים, נמנה אותם למצווה אחת בחשבון המצוות, כגון זה שזה נאו ושאר. לכן אתננו מחיר, שעור ודבש וסולתם. אמנם, יאללה מלכות יש חילוק בזה, שכל הנפרטים בלאו אחד, אין לו כאילו מקרד אחת, כגון אתנו זה נאו מחיר כאלה. שעור ודבש, משפט גרי אותו, ויצא בהם כולם, אבל לאווים שיש בהם כלל ופרטם בתחילה ובסוף, כגון זה. עליו שפורט, למשל, וכולל אל תאכלו, אם זה יש, וכן הנזיר, כולל מכל אשר עשו מגבין היין לא יאכל. אחר כך פורט חרסנים וזגבנים וחבשים, וכאילו כיצב הם לוקים עליהם על כל אחד ואחד, כי ריבוי הפרט שלא היה צריך, יורה על המלכות של כל אחד ואחד באופן פרטי, כמו שאמרנו. יעקב הרמב"ן מקרא. והרבה הרב ראיותיו על זה, בעיקר התשעי בספר המצוות שלו, שאין חשבון הלאווים וחשבון המלכיות. אז רגע אחת. כל אחד מלכות. אבל במקום שמיין אחד אף הפי שנפרטים בשמות חלקים לא נמדקים זה אחד, כגון כל הבכור אשר ייוולד, בקר, צון, אם אדם נכשל גם בבכור של בקר וגם בבכור של צון, זה כל עבירה אחת. שאין זה לצווה אחת, להקדיש כל בכור. והפרט אינו אלא ביור. זה לא שני מעשים, ביור ששני מעשים נפרדים, אלא רק ביור מפורט של המין. של המצווה עצמה, כן כל מסר בקר וצון, שאין זה אלא צווה אחת להפריש לתת מסר מבהמות אלו. וכן, שופטים ושוטרים, שאין זה אלא שנעשה דין לפי אנשים אלו. לא שיש שני מצוות נפרדות, שופטים לבד ושוטרים, כן, זה צווה אחת. לכן מה זה צדק, ובני צדק, ובצדק, הכל צווה אחת שלא משקר המידות. אם כי בשופטים ושוטרים, לכאורה זה בכל זאת שני עניינים, שני שונים. שופטים זה אלה שדנים, שוטרים זה מבצעים או כופים את הדין. אומר החינוך למעשה כאן אומר דבר חשוב, שמשפט שאי אפשר לקוף אותו על הנידונים זה לא משפט. לכן שופטים ושוטרים זה דבר אחד. עכשיו, מצוות לא תעשה. זה מצווה די כללית בקורבנות, שאלה שנאכלים יש להם זמן מוגדר ואסור לאחר את הזמן.
ננסה לראות אם יש כאן איזה רעיון מחודש בנושא הזה, שלא להותיר כלום מבשר הפסח למחרתו של יום 15 בניסן, שנאמר לא תותיר ממנו עד בוקר. החינוך כאן לא נכנס למצוא פה איזה רעיון מחודש, למה לא נשאיר אותו לבחרת. האמת היא שבכל הקורבנות שמסותם בחילה, אין להשאיר אותם. אין מוכן. חוץ משלמים שזה לא למחרת, אלא נוסף לזה עוד יום אחד. כל לילה צריך לאכול אותם ביומו. מה שהוא מנמק פה כדרך מלכים ושרים, אינני יודע אם זה שייך לקהל שאר הקורבנות. כל הקורבנות אסור להשאיר אותם עד למחרת. בוא נראה, הוא פה נותן נימוק ספציפי לקורבן פסח. זאת אומרת, משורשי מצווה זו, אז הדבר ראשון הוא מה שכתוב בשחרתו, לזכור ניסי מצרים. ועוד הוא אומר, זה שניצא ממנו שלא תראו ממנו, העניין הוא כדרך מלאכים ושרים, שאינם צריכים להותיר מיטב שלם יום יום. כמו שבמן היה גם כן, האיש היה להותיר ממנו עד בוקר, אני אומר, להותיר מתבשלים, זה, רוצה לומר, זה דרך מלאכים ושרים. שם ישראל צריך לדעת שהוא מבחינת מלאכים, אנחנו נקראים בני מלאכים. ומה כולה, יש מבחינה מסוימת של מלאכים. רק להגיש לעצמנו שאם אנחנו מבדילים את הקורבן הזה מיתר קורבנות, אבל למעשה אני לא כך יכול להסביר את זה, כי זה עם כל הדינים לא תתאום עד בוקר יש בכולם. אלא פה אפשר יותר להבין איזה משהו מחדד את זה, ואומר שמה שקורבן פסח, בו אנחנו נהיים עם כהנים, עם למנחים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לנהוג ברחמת ידיים, לא לשיר. אם יותר ממנו שיסרב, הוא יהיה כדרשי אלו החפץ. אם הרעכים, מה שנשאר, לא משתמשים בזה יותר, הם אוכלים רק טרי. כל זה נזכור לי כבר שאותו זמן גלן השם מעבדות, ונסינו נחורים וזכינו למלכות וגדלה. הוא לומד שזה דרך מלכות שלא משאירים למחרת כלום. זורקים הכל. זה די נוגע לנו בעולם השפע שלנו, באמת ככה עושים היום. בכל המקומות הציבור, מחנות צבא, בתי חולים לא משאירים כלום, לא בריא. הם עשו את זה לא, מצד שזה לא בריא להשאיר, כי זה מסוכן לגרום מערלות קיבה, אם ישאירו ואז החיידקים יתפתחו בהם. האם זה קשור לדבר הזה או לא, אז אם נצליח למצוא קשר בין מה שיש הערות של משרד הבריאות היום, כל מסע ציבורי חייב לזרוק את השאריות של האוכל. אתם היו רוצים שכל אחד יזרוק שאריות, לא יש שאריות. לא מקובל ככה. יש... לא זורקים הכל. משאירים דברים שלא מתקלקלים, שידוע שלא מתקלקלים, במיוחד שלנו יש מקרר. אני מנסה להבין האם... אומר פה שמלאכים זורקים, אצלם לא היה מקרר, אבל בודאי ככה היה, לא כדאי, כי זה מעבד את הטעם למוחרת, וכיוון שיש להם מספיק אוכל למלאכים ולסרים, הם היו או מחסנים איזה, בקירור הזה לא נהגים לעשות את זה, אלא שופכים להשפעה ומרשים למוחרת משהו חדש. אני רוצה לומר שזה גם כן סמל של גדלות, אנחנו לא משאירים אוכל למחרת. זה קצת, אני קצת מפריע כי
זאת אומרת שכאן כאילו יש חינוך מסוים לזרוק את השרת של האוכל. אנחנו צריכים לנהוג באוכל כבוד, לשמור עליו, לנצל אותו עד כמה שאפשר. למה המלכים היו צריכים, אולי בכל זאת, כבוד המלוכה יתיר להם את זה, כי זה לא כבוד המלך אולי, או ש... אם אנחנו ענייני בריאות, זה מובן, מה שהיום המסעדות ציבור חייבים לזרוק את השאריות של האוכל, אולמות, כל המקומות האלה, בסדר בריאות לא מרשה להשתמש בזה יותר. חייבים טרי כל הזמן בגלל בריאות, הפורמוס לא בגלל הבריאות, אלא בגלל כבוד. אז איך זורקים את האוכל אם זה כבוד? אולי באמת היה חובר לה... המשרתים לא זורקים את זה. לא מה שזורקים את זה. אינם צריכים להותיר מתבשילה מיום ליום, זה מובן. יכולים לאכול בנחת עד הסוף. אבל אני אומר, כן, אם הוא יותר מנה שיסרב, למה צריך לסוף את זה? כי דבר שאין חפץ בו כדר מלכי אדמה. מה שמשאירים, שורפים. זה לא מתאים מה שאני רציתי לומר. אני רציתי לומר, המלך לא אוכל, אז עבדים אוכלים. מה שנשאר. לא, מה שנשאר זה פסולת, לא תהיה פסולת. ממאים בזוי אוכלים. אם זה, יש בזה סכנה של בריאות, אז זה בזוי אוכלים. רק צריך לשפור את זה בצורה מכובדת עם שקיות, נעשה את זה בשקיות פלסטיק, וככה לשלוח, לשפור את זה להשפעה. הפורום מדבר, לא להשאיר, זה בגלל הכבוד עצמי של היהודי, תדע לך את הבן מלך, מלך לא משאיר. לא אוכל למחרת את מה שהיה היום. השאריות של היום נשלחות להשפעה. לכן צריך גם לסוף את זה. למה לא להשליך את זה? לשרוף, כדי להדגיש שמה שאני משאיר את זה, זה לא יהיה מעודי שימוש, אלא עד הבא. אני צריך להיות תרחה לשרוף אותו, להשמיד אותו. אנחנו נעצור פה ונעבור כעת להלכות.